התחלתי לחפש נכס בקפריסין, בטיול, אני ואשתי, ראינו את האי, התאהבנו באי, והחלטנו לרכוש שם נכס. הגעתי למני היקר והתחלנו לדבר, התחברנו ברמה האישית, אחרי סיור נכסים ארוך, מני ייתר לנו נכס בדיוק לפי הדרישות שלנו בלימסול, כמו שביקשנו, לפי התקציב שביקשנו, ואפילו קצת פחות מהתקציב שביקשנו. נוסעים לחתום את ההסכם, ועדיין הוא מלווה אותנו בכל התהליך. מצא לנו את הנכס שהוא בדיוק מתאים לממדים שלנו וליכולות שלנו, ועוד בלימסול, והרבה מתחת למחיר השוק, בתוך ריזורט מדהים, מהמם, ועדיין מקבלים ממנו ליווי מלא. ממליץ מאוד בחום להתקדם איתו, ואני מאמין שאני ממשיך להיות עימני בקשרים לנכסים הבאים שלנו שיהיו, שזה רק ההתחלה, ואם מישהו מעוניין לדבר איתנו גם ברמה האישית, מוזמן להתקשר אליי ואני אמליץ לו על כל מה שצריך.